שלום לכולם, ערב טוב, ברכת שבוע טוב ומבורך. זה שאדם מנסה לעשות עסקאות ולא מצליח לסגור, ורוצה להתחתן ולא הולך, ולפעמים מגיע עד הרגע האחרון והילדים, וזה בבריאות, וזה כל אחד בעניינו, בגלל שיש מי ששם לו רגל, אלף שדים ומזיקים שנבראו מעוונותיו. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיהיו מזונותיי ופרנסתי ומזונות ופרנסתי בני ביתי. עיר קרני ותקביע מזלי, עשה עמי צדקה וחסד, תזמין לי את בן מזלי, בחיר ליבי. אנו כוח ובריאות ויכולת. ענני אדוני כי טוב חסדך, כרוב רחמך, בנה אליי, ובשם שנמצאת על אדם הראשון ציפור בן טוב וזמנו כדכתיב. תזכני שלא יתחלה של שרה ותחלה. עזרקני כתוקן, תזכני, תסייע וידי שהזכה להקים בית לישראל.
שלא תחזור מקולקלת, לא תחזור קרומה, או לא תוחלף נשמתו, וכל אותם החיצונים והשדים הרחוקים מן הקדושה מתעוררים והולכים ומשוטטים בעולם, מחזרים על גופות בני אדם שרוצים להיכנס בהם בחשקם להידבק בגוף האדם כל לילה.